דברים המופלאים שיש ליוסף. זה החלומות שלו, שמנסים להוריד אותו מהם, והוא לא יורד. ובמיוחד החלום של יוסף, של השמש והירח, ואחד עשרה כוכבים משתחווים לי. איך אומר לו יעקב, יוסף, הכל בסדר, אבל אמור נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. קל להבין למה חושבים שזה אבא שלו ואמא שלו, כי זה אומר 11 כוכבים. מי זה 11 כוכבים? 11 אחים. אבל זה לא יכול להיות, כי רחל כבר מתה. אף אחד לא חושב שהכוונה ממש שמש וירח, כאילו, מה? לא יגזם, אל תגזים, כן? לא עד כדי כך. אז לכאורה, זה דמיונות, נכון? זה חלומות שאתה חולם כי אתה מלא מעצמך. אתה יותר מדי יפה תואר, יפה מראה, אתה מלא מעצמך. אז לא פלא למה ויקנו ברחב, לא פלא למה הם בסוף עושים מה שהם עושים. כן פלא, אבל בוא נאמר, אנחנו מבינים מאיפה זה, על איזה רקע זה צמח הדבר השלילי הזה. אבל אם התורה מספרת לנו את החלום הזה, כנראה שבחלום הזה יש משהו אמיתי. במיוחד שכתוב, ואביו שמר את הדבר. זאת אומרת, אבא שלו ציפה מתי זה יתקיים. מה אתה מצפה? איך זה יכול להתקיים? לא יכול להתקיים. חלס. רחל מתה. אז איך זה יכול להתקיים? אלא אנחנו יודעים שחלומות יש כמה פירושים, נכון? ויותר מזה כתוב לך, החלום הולך אחר הפה. זאת אומרת, מה זה אחר הפה? או זה נבואה, או לא נבואה. מה זה אחר הפה? מה זה אחר הפה? זה גמרא שלמה על זה, מסכת ברכות, שעוסקת בשאלה שהחלום הולך. צריך לומר, אם אתה מעז לפתור אותו בצורה הנכונה, אז הוא יתממש. אם לא תפתור אותו, הוא לא יתממש. הוא פוטנציאל שלא בא לידי ביטוי. כן? אתה אומר שהמציאות מתחוללת לפי לפי הפתרון. אז זה מילים מאוד מבהילות, לומר דבר כזה. נכון? טוב, אז איפה באמת זה יתממש? אז יש כמה דוגמאות איפה זה יתממש. החלום של התבואה, זה קל. כולנו רואים איפה זה יתממש, נכון? בזכות העצה של יוסף לפרעה, בזכות האומץ שלו לבוא להגיד לו, ואתה יראה פרעה, יש חכם הנבון וכו'. אז לתבואה שלו משתחוות כל האלומות האחרות. קל. שמש וירח, יש כמה מקומות שבהם אנחנו רואים את זה שזה בפועל. עכשיו צריך להבין, זה דבר מופלא של המופלאים. כתוב שיעקב מייחד את הברכות של אפרים ומנשה יותר מ-12 השבטים, מהשבטים האחרים, והוא מודגש, הוא מסכל את ידיו, וגם אומר לעם ישראל, בחי יברך ישראל אמור, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה, והיה שם את אפרים לפני מנשה. ולמה הוא שם את אפרים לפני מנשה? אז כמר, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל. ואולם, אחיו הקטן יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. חכמינו אומרים, מה התכוון יעקב כשאמר את זה ליוסף? שאפרים זרעו יהיה מלוא הגויים. יש משהו באפרים שהוא מלוא הגויים. הוא מהמם את כל העולם. יש בו משהו, מה? יש כמה דוגמאות, אבל אחד מהדוגמאות, זה מה שיהושע אומר, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. כתוב שהשמש עומדת ולא עץ לבוא כיום תמים. נכון? אז הנה החלום הזה, שיעקב מעיז לפתור אותו.
יעקב מעיז לפתור אותו, כי שמש וירח, בשונה מכל דבר אחר, זה דבר עולמי. נגיד, נכון, גם התבואה של יוסף זה משהו שמשפיע על המדינות הרבות. אבל שמש וירח, שלא עץ תבוא כי הם תמים, זה אמת זה רואים ולא הבן. באמת, יש משהו ביוסף שהוא ממש שמש וירח. כאילו ממש, השמש וירח, אף אחד עשה כוכבים משתחווים לי. אני שאלתי מישהו, איפה הכוכבים? שמש וירח מצאנו, איפה הכוכבים? אז הוא רץ והביא לי את מה שכתוב על דבורה. כתוב שדבורה נלחמה בסיסרה, נכון? עכשיו, דבורה, מאיפה המקום שלה? איפה הקרב היה? הקרב היה פה, בהר תבור, נכון? אבל מאיפה מקור, מקום גדולה של דבורה? נקרא לכם את הפסוק. ודבורה אישה נביאה, יש לפידות, והיא שופטה את ישראל בעת ההיא, והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל, בהר אפרים. כן? ויעלו עליה כל בני ישראל למשפט. והיא קוראת לברק מקדש נפתלי, והיא אומרת לו, בוא, לך תלחם באזור של הר תבור. אבל המקום שלה הוא באמת מנחלת יוסף. כן? ומה היא אומרת? היא אומרת בשירה שלה, היא אומרת שהכוכבים עם סילותם נלחמו עם סיסרא. זאת אומרת, הקרב הזה, כדי שנוכל לנצח בו, כדי שנחל קישון גרפם, נחל קדומים, פתאום הנחל עולה על גדותיו ושוטף את כל צבא סיסרא, זה היה צריכים לפנות את הכוכבים. מה פתאום כוכבים? לא יודע. כתוב בהמשך על הפסוק, אור מרוז אמר מלך השם, אור הוא ארור יושביה, כי לא הוא בא לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. חכמנו אמרו, מי זה מרוז? מרוז זה כוכב. כן? שאור כלילות הכוכב מרוז, שהוא לא השתתף בעזרת השם, כן? שהוא לא בא לעזור לדבורה. איך אתה, כוכב, מעיז לא לעזור לברק ולדבורה? איך אתה מעיז לא לעזור להם ישראל? יש להם מלחמה. מה אתה יושב בשקט? איך אתה מסוגל לשבת שלב ידיים? אתה רואה שסיסרא מתקיף את ישראל ואתה לא קם לעזור? זה לא סתם, כאילו, כוכב שלא עוזר, מקללים אותו. יש פירוש יותר פשט, שאומר, או מרוז, מרוז זה מקום. אחד המקומות שבהם לא באו לעזור למלחמה, אנחנו יודעים, כשהיא אומרת, למה, היו כאלה שכמה שבטים שלא באו לעזור, נכון? זבולון, עם חרף נפשו למות. אבל ראובן, למה ישבת בין משפטיים? דן, למה יגור אוניות? אשר ישב לחוף ימים? כל אחד מהשבטים דואג לעצמו, כן? זה לך לשמוע שרקות הדרים, זה על מפרצה בשכון. רק זבולון ונפתלי הם אלה שנלחמו. ולמה זה כל כך חמור? יש פסוק אומר, כל מי שעוזר את ישראל, כעוזר את השכינה. מאיפה לומדים את הפסוק הזה? מפה. מפה מהפסוק הזה שנאמר, כי לא באו לעזרת השם, הקב"ה צריך עזרה שלך. בן אדם, עם כל הכבוד לך, כן. אתה צריך את העזרה שלך? כן. אם אתה עוזר לעם ישראל, אתה כל העוזר את ישראל כעוזר את השכינה. מכאן למדו מהפסוק הזה. כי לא באו לעזרת השם. איפה? לעזרת השם בגיבורים? כן. כזאת שהוא לא צריך את העזרה שלך. אבל הבנים שלו כן צריכים את העזרה שלך. בני בכור ישראל. כשאתה, הבן של הקדוש ברוך הוא נמצא בהתמודדות,
אז הבריאה כולה צריכה לעזור. זאת ההבנה, זה הכוכבים. ההבנה הזאת היא הבנה מאוד, מאוד עמוקה. מאוד מופלאה. פלא, לא... לא פלא למה באים... אחרי, אבל הגזמת, יוסף. יוסף לא מגזים. יוסף לא מגזים, יוסף אומר את האמת. יוסף אומר, כך צריך להיות. כך צריך להיות. המציאות צריכה להיות מציאות כזאת שבה כל המציאות, כל ההוויה כולה, היא מסייעת למי שאמר הוויה העולם. הדבר הזה אנחנו מוצאים אותו גם כן בברכות. ברכות שמברך, בדיוק נפתח לי, שמברך משה את יוסף. אז מה כתוב? יוסף אמר, מברך את השם ארצו, ממגד שמיים איתל, ומתאום רובץ יתחת, ומגד תבואות שמש, ומגד גרש ירחים. זאת אומרת, הארץ של יוסף, נחלת שכם, אזור שכם, כן, הר אפרים. כל האזור של בני יוסף, זה מבורך מהקדוש ברוך הוא, מהשמש והירח. זאת אומרת, השמש והירח מתאמצים כדי להביא ברכה לנחלת יוסף. אז מה שיוסף חולם חלום על השמש ועל הירח ועל עשרה כוכבים, הוא לא חלום סתמי, הוא חלום אמיתי. כן? אלא מה? שזה נראה חלום מאוד גבוה. מאוד גבוה. איך יכול להיות דבר כזה? במחשבו שלנו כבני אדם, יש מחסום שלא מאפשר לנו לחלום חלומות כאלה גבוהים. זה נראה לנו שעפנו על עצמנו. עד כאן, בני אדם, תזכור, אתה קרוץ חומר. אתה, מי אתה? היום פה, תחילתו באפר, סופו לאפר, משול כחרס הנשבר, אל תעוף על עצמך, אל תחשוב שאתה יכול לעצור את השמש, יכול לעצור את הכוכב, אבל הנה. הנה אנחנו, ולא רק זה, אנחנו, יש מזמור שאנחנו אומרים אותו בכל בוקר, בתהילים, מזמור מאוד חשוב שמדבר על גאולתם של ישראל. והוא מזכיר את המציאות הזאת של גאולתם של ישראל בהקשר הזה. כן. כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים לבת תהילה, בונה ירופלים השם, נתחי ישראל לכנס, נכון? הרופא לשבור הלב, הוא מחבש לעצמתם. הקדוש ברוך הוא בונה את ירושלים, מקבץ קיבוץ גלויות, מרפא את שברון הלב של עם ישראל, נכון? מחבש את כל העצבות שלהם, את כל ה... אולי את העצבים שלהם, לא יודע. כן? דלם לב. את לב האבן אפשר אותו, לב האבן הכואב, הפוך אותו ללב בשר, מונה מספר הכוכבים לכולם שמרת תקרא. אז כולם שואלים, מה חיברת את הכוכבים עכשיו לקיבוץ גריות? אנחנו כל בוקר אומרים את זה, צריכים... מה הקשר? מה הקשר ביניהם? אה? ישראל של כוכבים. יש אומרים, שזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, הבט נא השמיים לספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, והם לא כה יהיה זרעך. מה זה כה יהיה זרעך? האם זה פסוק שנאמר בהקשר לקיבוץ גלויות, בהקשר לבניין ירושלים, או בהקשר כללי? גם אם אתם בניו יורק, כה יהיה זרעך. אז יש נבואה שאומר אותה ישעיהו. ישעיהו אומר, בזמן שהוא אומר, נחמו, נחמו עמי, כן? קיבוץ גלויות,
מקבצים את ירושלים, נכון? פנו דרך, ישרו בערבה מסיעה אלוהינו. אז מה שאומר ישעיהו, קיבוץ גלויות שאתם מתקבצים בו, זה לא קיבוץ גלויות רק שלכם. זה לא שהם ישרים מסילה בשבילכם שאתם בגאול ארץ ישראל. זה בשב השם לקחו את שבותך. כשאתם שווים, כביכול הקדוש ברוך הוא גם שב, וישיב לא נאמר לה, ושב, אתם עושים מסילה לאלוהינו, לא רק מסילה לכם. כן, על הר גבוה, עליך ועשרת ציון, הרים בכוח קולך ועשרת ירושלים. הרימי, אל תיראי, למה? אמרי להרי יהודה, הנה אלוהיכם. הנה השם אלוקים בחזק יבוא, זרוע מושלה לו וכו'. ואז הוא אומר בהמשך הפרק, כל הגויים כעין נגדו, מאפס ותור נחשבו לו. כן, אלא תדעו, היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים, כולם אבק. אתם יודעים את הביטוי שהוא אומר? שיש יותר כוכבים בשמיים ממספר גרגירי החול על כדור הארץ. כמה גרגירי חול יש כדור הארץ? הרבה, נכון. יש יותר כוכבים בשמיים אשר גרגירי חול בארץ. באמת? כן, כן, זה היה מספר. זה מספר אמיתי. נתון אמיתי. בני אדם, מה זה? יש יותר גלקסיות בשמיים מאשר בני אדם על כדור הארץ. חלס, כאילו, תירגע. מה הגודל שלך? כן, יש לי ככה גבי, מה? אבל הוא אומר, שאו מרום עיניכם, הורו מי ברא אלה. תראו את הגודל. אז הגדול של הקדוש ברוך הוא, מול הבריאה, היא קטנה עליו, הוא הרי מזיז את הכל, נכון? הוא מניע את הכוכבים, מסדר אותם, וחוכמתו כרבה. אנחנו מול הבריאה, חגבים, נכון? כן או לא? אז באמת, האדם מול הבריאה הוא אפס. האדם מול השמש, פסיק. אתם יודעים מה היחס בין כדור הארץ לבין השמש בגודל? או מה היחס בין כל מערכת השמש לבין השמש עצמה? מה הגודל? אז זה בערך 99% פלוס, אני חושב, זה השמש, ואחוז אחד בערך, זה כל שאר הכוכבים. כל יום כדור הארץ בפנים. כן. והחום שלה זה אלפי מעלות. האדם לא יכול אפילו להתקרב אליה. מה הגודל שלו מולה? כלום. פיפס, פיפס של פיפס, נכון? מבחינת הגודל. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני את הכוח שלי נותן לכם. אני משלב את שמי עמכם. זה כבר עולם אחר. זאת אומרת, זה מה שאומר יוסף לפרעה. בלעדיי. אלוהים יענה את שלום פרעה. זה לא אני. אני, איפה אני יכול לדעת מה זה החלום שלך? אין מצב. אני יודע את העתיד, מה, איך אני יודע את העתיד? אני בשר ודם, כמוני כמוך. כן? מאיפה אני יכול לדעת? אלוקים יענה את שלום פרעה, ועשים את דבריי בפיך. אז אם אלוקים יענה את שלום פרעה, אז אני יכול לדעת לך הכל. נכון? אותו דבר, השמש וירח. אנחנו אפס. מי יכול לעצור את השמש? מי יכול לכפוף את השמש לבן אדם? מי יכול לכפוף את הירח לבן אדם? מי יכול? זה דמיון, זה מגלומניה, זה דמיון, זה כלום. אבל אם הקדוש ברוך הוא משתתף איתך, אז מה הבעיה בכלל? קטן עלינו. שמש בגבעון דום? אז זה יהיה. זה פסיק בשבילנו. אתם איתי? קריאת ים סוף זה קטן עלינו.
ברור? אם אתה כבן אדם, שום דבר. יושבי כחגבים, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, שאו מרום עיניכם, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל נסתרה דרכי מהשם, ומאלוהי משפטי יעבור? השם בורא קצות הארץ, לא יעף ולא יגע, ינחק ותפועתו, נותן ליעף כוח, ולאין עונים עוצמה הרבה. ויעפו נערים ויגרו בחרון כפשו לקשלו וקובע השם מחליפו כוח ילו וכנה שרים. אני אתן לכם הכוח שלי. והנה פה בהמשך אומר את זה מפורש. ואתה ישראל עבדי. יעקב אשר בחרתיך. זרע אברהם מואבי אשר חזקתיך מקצות הארץ. הבאתי אותך מכל העולם. ומאצילי הקראתיך. והוא אמר לך עבדי אתה. בחרתיך ולא מאסתיך. אל תירא כי אימך אני. אל תשתה. כי אני אלוהיך, אני אמצתיך, אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. אני עוזר לך. אל תפחד. אני הבאת אותך מכל העולם, ואני אומר לך, אל תפחד, אני איתך. אם אני איתך, השם יש בירח, יעזרו לך. כי הם כולם עובדים אצלי במשכורת. הם כולם ממלאים פקודותיי. אז אם אתה צריך לעצור את השם של הירח, אז יעצרו לך. אתה צריך שהם יברכו לך את הארץ. אם הכוכבים צריכים לעבוד, יעבדו. ואם הרוב יעבוד, נקבל את שפחה. מה זה אתה לא עוזר לדברו? ברור, גם זה וגם זה, נכון? כמה שאנחנו באמת מולם, מול כל היקום, כלום. וכמה שאם אנחנו עם השם יתברך, אנחנו אין סוף. נכון? כן או לא? אז בוא נחזור קט למזמור הזה. כן? מונה מספר כוכבים וכולם שמות יקרא, גדול אדוננו ורב כוח את מונתו אין מספר. נכון? זה הוא. אבל הוא, הוא מעודד הנביא עם השם. והוא משפיע ראשי מדי הארץ. עם הכוח שלו, זה הכל קורה. כן? אז הוא מכסה שמיים ואבים, והוא מכין לארץ מטר, והוא מצמיח הרים חציר, והוא עושה את הכל. אז לכן, אתה רואה פתאום את הברכה בארץ ישראל, שהייתה ארץ כל כך שממה, כל כך זה, פתאום כולה פורחת, כי איזה ברכת השם היא תעשיר. זה החלומות של יוסף. זה החלומות של יוסף, שזה החלומות שהאחים לא יכולים להכיל אותם. ואם תאמר אותם, אז גם הגויים לא יכולים להכיל אותם. אני אגיד לך, אתה בחרתנו, אתה מה קרה לכם, אתם יהודים, אתם? איפה השתגעתם אתם, עם הדברים האלה? אבוא נבוא, מה? ויוסף אבל לא, מוותר על החלום, והנה בסוף, גם יעקב פותר לו את החלום הזה, פותר, בהתחלה הוא לא פתר, לא יעז לפתור אותו, אבל אחרי שהתקיימה הנבואה הראשונה של התבואה, ויוסף ויעקב רואה שהנבואה, החלום הראשון של יוסף מתממש ומתגשם, אז הוא מבין שגם החלום השני הולך להתממש ולהתגשם. ואז הוא פותר לו אותו, על אפרים. ולכן הוא כל כך מדגיש שאפרים לפני משה, וכל העם ישראל ככה יהיה. כשיהיה לכם ילדים, ויש לו כבר ילדים, ואיך את הילדים שלו, לשמחה אלוקים כאפרים וכן משה, הבין מה הכוונה. זה הכוונה. אפרים לפני משה. מה אומרת? והיה בית יוסף לאש, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, בית יוסף לקש. כן? וכל זה בשביל להסביר שיוסף יכול לשרוף את עשיו. והמשל ידוע, המפורסם, של הפשטני, נכון? מכירים את המשל? פעם אחת ראה איזה מישהו, זה גמל, תאון פשטן, אומר,
מאיפה מכניסים את כל הפשטן הזה? היה שם פיקח אחד. אמרנו, ניצוץ אחד של של האש, שורף את כל הפשטן הזה. זאת אומרת, זה לא כמות. ניצוץ אחד, זה כלום, נכון? של אש, יכול לגמור הר של הפשטן, מהאונייה של הפשטן. פירמידה של הפשטן. זה לא כמות, זה איכות, זה יוסף. יוסף מביא איכויות אחרות. גמרא אומרת, אין מלחמה שנוצחים בה, אלא אם כן יש בה מזרעו של יוסף. גמרא מקשה קושיה, לא אומרת איך דוד היה מנצח את אויביו. גמרא דוד ניצח את אויביו, כי היה לו חיילים מיוסף. היה לו חיילים מיוסף. וזה גם הברכה של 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 יעקב, נכון? הברכה ליוסף. מה הברכה ליוסף? בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו, בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ, והם ריבות אלפיים, אלפיים ואלפיים על השש. זאת אומרת, הכוח של של יוסף הוא כוח חזק, כן? שאם מסוגל, יש לה כוח. מאיפה הכוח הזה? אמרו שיוסף, זה בגימטריה כמה שמות הוויה. כמה שמות הוויה? שש. שש, איך שש? שם הוויה זה 26, נכון? כפול שש כמה זה יוצא? 26 כפול זה... 156. 156. יוסף. כאילו, מה הרעיון? יוסף זה הספירה השישית. מה שאתה רואה בחוץ יוסף, יפה תואר, יפה מראה, אתה רואה בחוץ יוסף, באמת, זה שם הוויה. בלעדיי, ואני כלום פה. אלוקים עני שלום פרעה. זה כל כך בלעדיי, שהוא לא כועס על האחים שלו, והוא אומר להם, לא אתם מחרתם אותי הנה, כי האלוקים. וסימני לאב לביתו, אדון הכל ביתו, שלו, מה זה האלוקים? אתם, מה זה לא אתם? מה, אין, נמחק כל הסיפור של האחים, זהו. זה מבט כזה של... כשהוא מסתכל על המציאות, כתוב בספרים של חב"ד, שהיו רואים את הפועל בנפעל. הוא רואה את ההוויה במציאות. כשהוא אומר לפרעה בלעדיי, אלוקים עני שלום פרעה, או כמו שאומר לשר המשקיעים, ספרו נא לי, על אלוקים פתרונים. מה ספרו נא לי? ספרו לי אלוקים, מה אתם מספרים? ספרו לי אלוקים, על אלוקים פתרונים. אבל ספרו לי, עלו לי פתרונים. ספרו נא לי, עלו אלוקים פתרונים. זה אותו דבר. זאת המציאות של יוסף, מתגלה אלוקות. עד כאן זה יפה, נכון? דרשה נחמדה, אפשר לומר אותה על שולחן שבת. עכשיו, איפה זה, איפה זה פוגש אותנו? זו שאלה מאוד מעניינת, איפה זה פוגש אותנו? איפה זה פוגש את עם ישראל? איפה זה פוגש ממשלת ישראל? איפה זה פוגש את ההתיישבות? איפה זה פוגש את החקלאות? איפה זה פוגש את התורה שלנו? איפה זה פוגש את המציאות שלנו? לא לפחד לחלום. לא לפחד מכלום. לא לפחד לחלום. לא לפחד לחלום. כן. ולא לפחד להגשים את החלום. ולא להתייאש מהפתרון של החלום. גם כשאמרו לך, אל תפחד. צריך כמובן לדעת שזה לא מגלומניה, שזה לא דמיונות, שזה לא אתה... זה משהו אלוקי. זה, זה, זה צריך להיות משהו שמלא ענווה, מלא ענווה. מלא ותרנות, כמו שיוסף, מלא עוצמה. זה מין איזון כזה לא פשוט, שצריך ללמוד איך עושים אותו. איך מצד אחד אתה אומר, אני מלא ענווה שלא כועס על האחים. מלא ענווה שמסתכל, מצליח להסתכל על כל המציאות בעיניים, של
אלוקים שלחני. כן. מלא ענווה לנחם את האחים ולשמח אותם, אל תעצבו. כן? זה כזה, לא קל. זה גבורה גדולה. גבורה גדולה. זה כמובן מגיע מאמא שלו, רחל, שגם היא יודעת לוותר לאחותה. לא קל. כן? אבל היא יודעת שיש פה איזה מהלך אלוקי. שמתגלה בנו. מצד שני, עוצמה גדולה. אני לא יודע איך אדם שיוצא מכלא, אדם שיוצא מכלא הוא אמור להיות מרוסק, סמרטוט. יוצא מכלא רגיל, הוא צריך שיקום. יש היום שיקום אסירים. שיקום, שיקום נפשי, אדם. כמו שאנשים שיוצאים מכלא, יש כאלה שפשוט מאבדים את השפיות שלהם. סיפור היה לי עכשיו, שמישהו סיפר, משה שהיה, סיפר לי איזה חבר, שסיפרתי את זה בכנס של חב"ד, בקיסלב. סיפר לי חבר, משה שהיה, שעשו איזה מחקר עולמי, מה קורה לאנשים שיושבים בכלא. אז היכולת שלהם השכלית הולכת ויורדת עם השנים. ככל שהם יותר בידוד, הם יותר קיצור. עשו את זה לכולם, עשו את זה למישהו פה בישראל, לא משנה שמו, כל אחד יכול לנחש. והביאו לו ספר של שאלות. שכל התשובות, כן. וכשבדקו את התוצאות, הסתבר שאין לו שום ירידה בשום יכולת שכלית. כלום, הוא נשאר באותה מדרגה. ושאל אותו, מה הסדר יום שלו? אז הסדר יום שלו זה, הוא קם בבוקר, פלל, למתניה, זה. בקיצור הזה, קראו לאורך הסקר, אמרו לו, תשמע, האסיר הזה, הוא שונה מכל האסירים האחרים בעולם. כל האסירים בעולם הם פשוט אחרי 12 שנה מתרסקים והולכים. לא נשאר מהם כלום, האישיות שלהם. והאדם הזה פשוט שבר לנו את כל מה זה התניה הזה? טוב, חבדניק שישמע סיפור כזה, אף. אז סיברתי להם את הסיפור הזה. הסיפור מה יש לשעיה. אז העניין הוא מה זה התניה הזה. זה פשוט, כשאתה נמצא עם אלוקים, זה מה שקורה. הסיפור הזה גם... הסיפור הזה גם... אפשר לעבור? כן, תעבור. הסיפור הזה גם קרה עם כמה וכמה אנשים אחרים, עם אסירי ציון, שאני פגשתי אותם, שרנסקי, אדלשטיין, אנשים שבכל מצב אחר היו נגמרים, לשבת בסיביר, בתנאים לא תנאים, בתנאים גופניים לא תנאים, בתנאים רוחניים לא תנאים, אבל הם היו מלוקים, הם היו מלוקים והם שרדו, והם לא רק שרדו, חזרו לפה, נהיו שרים, נהיו... יושב-ראש הכנסת, נהיו כל מיני אנשים שהם... כי כשאדם נמצא עם אלוקים זה עולם אחר. אז צריך פה איזה משהו מאוזן. שהוא אנחנו צריכים, אנחנו מזרע די יוסף קעתינה. כן? זה יוסף שקעתינה שמצד אחד כל כך ענב שלא שולטת בו עין הרע. כן? מצד שני הוא כל כך עוצמתי שהוא יכול לפעול ושום... כלום. הוא נמצא בתוך מצרים, הוא לא נדבק בכלום. כלום. יש בו את העוצמות האלוקיות ואת הביטול האלוקי. זה עוצמות שיכולות לזרוע ים אלו הגויים. עד לכך כמו אומרת, הים ראה וינוס, מה ראה הים? אה? ארון של יוסף. זה הכוח של יוסף, ראה ארון של יוסף.
יכול, אין, כל דבר במציאות מתבטל. שמש, ירח, ים, כוכבים, מה שתרצה. הכל, וכמו, זה לרעה, יש גם הטובה. ואורך את השם ארצו. כשאתה מקבל עכשיו יין מהשומרון, אז תבין מה אתה שותה. מה אתה שותה? יוסף. אתה מבין מאיפה עברך את השם ארצו? עד היום זה. לפני איזה זמן היה איזה קרם בשומרון, שמפחרני בינויים קיבל שני פרסים, מקום ראשון בעולם, בשתי קטגוריות. לא היה דבר כזה, כבר. מאז נוסדו עיינות בעולם. לא נמצא דבר כזה. לא נמצא דבר כזה. לא, אני נמצא איש כזה, איש אשר לא חלוקים בו. לא נמצא. גם אנחנו תפקידנו להמשיך את הכוח הזה. זה לא סיפורים על יוסף, סחתן. סיפור על כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו מזרד יוסף קטינה. כל אחד מאיתנו, תראו את המקום הזה, לא קל. נסיים בסיפור. מספרים על הרב אליהו. היה רב ירושלים, קראו לו הרב אליהו. מספרים עליו סיפור, אני שמעתי את הסיפור הזה פעם ממישהו. הלכתי לשאול את הגבאים, אמרו לי, מה אתה לא יודע? אמרתי, לא, לא ידעתי. סיפר לי מישהו שפעם הוא היה עם הרב בברכת לבנה, והרב יוצא, עננים וזה, אז הוא אומר לגבאי, ברניה, תעשה ככה. כולם צחקו, הגבאי עושה ככה, עננים יוצאים, השם הלבנה זורחת, והם מברכים ברכת לבנה. אמרתי לבן אדם שסיפר לי, חלס, סיפורי מעשיות, לא אתה מספר לי, אנחנו מאמין, מי, אתה ילד קטן שאתה מספר לי? אמר לי, זה אני ראיתי, אמרתי, אני אבדוק. הלכתי לעוזי ברניה, אמרתי לעוזי, ככה וכך סיפרו לי, אני בטח. וזה פעם, תמיד היה ככה. אומר, לא היה מעולם פעם שיצאנו לברכת לבנה, ולא ברכת לבנה. לא פעם היינו שיעור, היה שלג, עננים, חוסים עננים, אבל אמר, ברכת לבנה יוצאים. אני אמר, רב, אמרו, נצא, יצאנו, רב עשה ככה, אמר לברניה, תעשה ככה, עשה ככה, העניינים זזו. מאיפה זה? יוסף. הנה השמש, מהירח, חסר כוכבים משתחווים לי. גם לכם. חזקו וימצו.